את מתעסקת המון בנושאים של מערכת יחסים. אם אין לך זוגיות, את רוצה זוגיות, את מתעסקת עם זה, את חולמת על זה, את יוצאת לדייטינג, את לא מרוצה, את משווה. יש לך איזה אקס מיתולוגי שהוא כל הזמן נמצא שם ברקע ואת רוצה כמוהו. יש לך לב שבור, וגם אם יש לך זוגיות, את עדיין לא מרוצה, כי זה לא כמו שאת מעוניינת, ויש איזשהו תחום שהוא חסר, וזה לא הולך, ומי שנשואה נמאס לה ורוצה להיות גרושה, ומי שגרושה רוצה איזשהו קשר, וזה כל היום את נמצאת בעיסוק של מערכות יחסים חיצוניות, של זוגיות, כאילו על זה קם ונופל העולם. ואני רוצה להציע לך שאת הזמן, את הכסף, את האנרגיה, בין אם את מחפשת זוגיות, בין אם את בזוגיות, בין אם את רוצה להיפרד מזוגיות, בין אם אלף ואחת דברים, תשקיעי בעצמך, תשקיעי בנכס הכי טוב הזה שיש לך. תפתחי את האישיות שלך, תפתחי תחומי עניין, תפתחי את המקום הרגשי שלך, את המקום האינטלקטואלי, את המקום החולם שלך. תגשימי את המשאלות שלך, תתרכזי בבפנים, במקום להתעסק בחוץ ובבאסה שזה מייצר איתו, שזה לא כמו שאת רוצה. אז אני מזמינה אותך לעשות את זה, ואם את לא יודעת איך עושים את זה, או לא מסתדר לך, או את מבולבלת, צרי איתי קשר בפרטי, תיכנסי לפרופיל שיש לי בקישור, ותדפדפי ותראי איך אני יכולה לעזור לך. פני אליי בפרטי.